אז אנחנו לא שובתים בערוץ, ואני רוצה שאתם, כל אחד מכם, שרבים מכם שואלים אותי מה ללמוד, רוצים ללמוד באופן עצמאי. אז קודם כל, יש כל הקורסים קיימים באתר קיבינימטיקה ובפלייליסטים של הערוץ, קורסים די טובים שממש מלמדים מאלף עטף. אז בואו נעבור כיתה כיתה ורמות. בואו נתחיל מכיתה י', מה הכוונה, אני, תלמיד שאומר, התחילה השביתה, אני לא רוצה לשלט ולא לעשות כלום, רוצה להתקדם, ממה אני אתחיל? אז כיתה י' 4 יחידות, יש נושא כזה שנקרא גיאומטריה אנליטית, בסדר? זה גיאומטריה כזו על מערכת צירים וכל מיני כאלה. האמת שאני מעלה בקרוב, אז אני אעלה את זה ואתם תוכלו לרוץ עם, עם מה שאני מעלה עוד מעט. אז תוכלו להתחיל במה שנקרא גיאומטריה אנליטית, תפתחו את הספרים בפרק הזה ותראו איך אתם לומדים את זה לאט ובעצמכם. גיאומטריה אנליטית זה יהיה מרכיב חשוב בבחינת הבגרות, בשאלת בגרות. כיתה י' 5 יחידות, קודם כל גיאומטריה, תשפרו את הגיאומטריה שלכם, יש כאלה שכבר למדו בכיתה ט' קטע אמצעים, אז תמשיכו למפגש תיכונים, קודם קטע אמצעים, מי שלא, שילמד קטע אמצעים, ימשיך, הספרים מסודרים בדברים האלה, קטע אמצעים, אחר כך מפגש תיכונים, לאחר מכן משפט טלס, ודמיון משולשים, בספרים זה בדרך כלל מופיע משפט חוצה זווית, חוצה זווית, אז עוד פעם, קטע אמצעים, מפגש תיכונים, אחר כך משפט חוצה זווית, טלס ודמיון משולשי. יש את זה, נקרא, קוראים זה קורס גיאומטריה השלם, שאני קראתי לזה. יש את הקורס הזה, תבחרו את הפרק שמתחיל בקטע אמצעים, אחר כך תעברו לפרק של מפגש תיכונים, חוצה זווית, טלס, דמיון משולשי. זה בגיאומטריה. תתחזקו בזה, אפשר לעשות משהו עם חקירה, חקירה של פולינומים, אבל אני חושב שקודם להתמקצע בזה. אבל יש כאלה שגיאומטריה זה too much בשבילם להתמקד רק בזה, אז תעשו חקירת פונקציה פולינומים, בסדר? פולינומים, תחפשו את זה, פולינומים. חקירה, זה חוקרים, לומדים מה זה נגזרת, איך מוצאים קיצון, איך מוצאים תחומי עלייה וירדה של פונקציה, איך לסרטט. זה הבסיס לחקירה, וזה הבסיס שילווה אותנו עד י' ב'. כיתה י' א', 4 יחידות, רובכם למדתם אנליטית, אבל אנליטית בלי מעגל, אז תלמדו אנליטית עם מעגל, לא כזה מסובך. הקורס שלי, דרך אגב, שאני אעשה, ואני אעלה אותו ממש, אוטוטו, הוא כולל הכל, אני לא עושה קורס כיתה י', קורס כיתה י' א', מההתחלה עד הבגרות, כלומר, את כל האנליטית שצריך עד הבגרות, זה כולל מעגל. אבל זה יהיה כאילו שיעורים נפרדים, המעגל, יהיה שיעורים נפרדים. אז תלמדו את זה. אני מבין שחלק לא קטן מתלמידי י' 4 יחידות עוד לא למדו חקירה של פונקציית שורש, אז זה הזמן ללמוד את זה. פשוט תחפשו את הנושאים האלה, חקירת פונקציית שורש, תראו את הקורסים ותלכו עם זה, בספרים או בכל דרך שאתם רוצים. תצטרפו לקבוצות וואטסאפ ולדיסקורד, לדיסקורד. יש שם ליווי של חבר ותיקים שעוזרים אחד לשני, כדאי לכם לעשות את הדבר הזה. הדיסקורד שלנו חזק, אני עוד אעלה סרטון שיסביר לכם כל דבר מה שקורה שם. כיתה י' א' 5 יחידות. כן, כיתה י' א' 5 יחידות. אז יש כאלה שבי' לא סיימו מעגל, לא נורא. לסיים מעגל, להתחיל ללמוד גיאומטריה מעגל. חקירת פונקציה רציונלית כתבתי להתמקצע. חברים, מי שלמד פונקציה רציונלית בי' תתחילו להתמקצע. כלומר, מצידי תיקחו שאלות של בעיות חקירה של פונקציה רציונלית ב4 יחידות. בבגרות, 4 יחידות, תפתרו אותה, תראו שאתם שולטים בזה, ואפילו תתחילו לעבור לשאלות בגרות, ב-5 יחידות, חקירה של פונקציה רציונלית, לפחות עד השלב של סרטט את גרף הפונקציה, בלי הסעיפים שבאים אחר כך. לפחות עד השלב הזה, תראו שאתם סגורים עם הדבר הזה. חקירת פונקציה רציונלית, שאתם שולטים בזה, שליטה מוחלטת, בסיס מאוד חשוב לשאלות של הבגרות. אז גם תעשו בגרות של 4 יחידות, תעברו לבגרות של 5 יחידות, חקירה של פונקציה רציונלית, מנה לשלב שאתם יודעים, עד השלב שאתם סרטטים, פרמטרים, לא פרמטרים, עד השלב שזה הסרטוט. סעיפים הבאים, מה שנקרא סעיפי חשיבה, פחות חשוב כרגע. משמה ללמוד לבד, חקירה של פונקציה רציונלית עם שורש, לא כזה עניין, אבל זו החקירה שאנחנו רוב הזמן נפגוש בבגרות בהקשר של פונקציה רציונלית. פונקציה רציונלית עם שורש, שיש שורש במונה או שורש במחנה. אין הבדלים יותר גדולים, חוץ יותר מדי מורכבים, אבל צריך ללמוד את זה, ולכן תלמדו, כי אפשר להשתלט על זה לבד, וגם זה יש כאילו קורס שהוא נקרא בנפרד, חקירת פונקציה רציונלית עם שורש. מי ש... זה שבעיות קיצון בפונקציות וגרפים, בסדר?
בעיות קיצון בפונקציות וגרפים, אני מניח שחלק מכם למדו את זה בכיתה י', אבל אתם משום מה לומדים בכיתה י' דרך הספרים, אז זה כאילו נוגעים בנושא, לא כל כך. תראו שאתם מגיעים למצב שאתם לוקחים שאלות מבגרות של 4 יחידות, ויודעים לפתור אותן. בפונקציות וגרפים וגיאומטריות, וגיאומטריות. עכשיו, אני הבאתי נושאים שאין מצב שאם יורידו נושאים, אז יורידו אותם, בסדר? אין מצב שיורידו גיאומטריה אנליטית, חקירה של פונקציה רציונלית עם שורש. זה דברים מאוד בסיסיים, וצריך אותם. לא יהיה מצב שיורידו. פה אולי יורידו בעיות קיצון בפונקציות טריגונומטריות, אבל אתם בתחילת י' א' עוד לא למדתם את זה. בסדר? אז בעיות קיצון בפונקציות וגרפים וגיאומטריות. תעשו את זה, תראו שאתם יודעים לפתור שאלות מ-4 יחידות. מבגרות של 4 יחידות. כמובן, עוד פעם, שאני אומר בגרות של 4 יחידות, מי שכבר שוחה בזה, תעבור לבגרות של 5 יחידות ותפתור משם. כי הרעיון הוא אותו רעיון. י"ב, אין יותר מדי סיבוכים חברים. סיימתם י"א, עשיתם בגרות, כל הכבוד. באופן טבעי, יש שתי חקירות שנלמד בכיתה י"ב, גם ב-4 יחידות וגם ב-5 יחידות, פשוט הרמה שונה. אז כדאי לנצל את היתרון שלכם, כי אתם יודעים מה זה חקירה, אתם יודעים שבשביל למצוא קיצון צריך לגזור, להשוות לאפס וכו' וכו', רק פשוט שפה הגזירה שונה, ובחקירת לאן, גזירה שונה ותחום הגדרה ודברים כאלה, דברים שמסוימים לפונקציות האלה, אבל לא עניין מיוחד, בסדר? לא עניין מיוחד. אז 4 יחידות, תתחילו ללמוד חקירה מערכית, תתחילו מזו, מי שהצליח ועבר, תמשיך לחקירת לאן, גם פה 4 יחידות, תעשו חקירה מערכית, חקירת לאן. אני יודע שיש תלמידים שרצים עם זה, אז בשלב הבא תעברו למספרים מרוכבים, פה. כן, רציתי להגיד משהו על זה ושכחתי, כי זה יהיה לכם יותר קל, כי אתם מכירים את הנושא של חקירה. אפשר לסיים את זה מהר מאוד, בסדר? אני לא יודע, רציתי להגיד איזה משהו, ברח. זה יהיה ההתוויה שלכם בזמן של השביתה, שהחבר'ה יישבו שמה, בחדר ולא יעשו כלום, אתם צריכים ללמוד. אם אין, אני לי, מי לי, כבר אמרנו את הקו הזה. אני אעדכן כל הזמן, אני אעדכן. ביי ביי.